מאז שאני בערוץ בית פלוס, אנשים כל הזמן פונים אליי ברחוב, מדברים איתי על הכתבות, שואלים אותי בעיקר כל מיני שאלות על עיצוב. עכשיו, אתם יודעים, אין לי מושג, אני כאילו כולם מתפרנס. אבל אם אני יכול רגע ברצינות לעזור או לייעץ באיזושהי צורה, אז אני אומר, כמו שאני אומר בכל תחום, ולא רק בעיצוב, לכו ללמוד. היום אני פוגש את סער גולן, שהוא הבעלים של מכון קווים, והוא יספר לכם כל מה שאתם צריכים לדעת על לימודי עיצוב, ועל איך לעשות את הבחירות הנכונות. יאללה. טוב, אז כמו שהבטחתי, נמצא איתנו סער גולן. אהלן. מעניינים, אני עמוס, ויעל ברנד. שלום. בוגרת. אז נתחיל איתך, סער. אני הבטחתי לצופים שמתכננים ללמוד עיצוב, שיהיה להם קצת יותר מושג על מה צריך לדעת לפני שמתחילים ללמוד, מה צריך לבדוק. בעצם מה שצריך לבדוק זה את ההתאמה שלך לתחום ספציפי בעיצוב. יש עיצוב תעשייתי, יש עיצוב פנים, יש אדריכלות וכן הלאה. וזה נטיות שונות. גם אם אתה מאוד מאוד אוהב עיצוב, נורא חשוב לדעת מה בתוך זה, זה החלק שלך. והאמת שבשביל לקבל תשובה בעניין הזה, מה שצריך זה איזשהו סוג של התנסות אישית. לעבור איזושהי חוויה אמיתית, קצרה אפילו, ולדעת למה אתה נמשך יותר, לתחומים שהם דו-ממד, תלת-ממד וכן הלאה. זה בגדול למי שמתעניין. אוקיי, ומניח שבחרתי את התחום שבו אני רוצה לעסוק, שיותר מעניין אותי כרגע, למרות שאף פעם אי אפשר לדעת מה יקרה בעתיד. ובאתי ללמוד. מה הדברים שחשוב לי לבדוק במקום שבו אני עומד ללמוד? בעצם כשאתה בא ללמוד, אתה מחפש, הבטום ליין שלך זה סוג של, זה הקצה. אז איך אתה יכול ליישם את מה שלמדת, ובעצם לרכוש מקצוע ולעבוד ולהתפרנס ממנו. מבחינת המקום, נורא חשוב ללכת למקום, לבדוק, לראות אותו, לחוש אותו, לדעת שזה מקום שיהיה לך כיף ונעים להיות בו, לבדוק את רמת המרצים, עד כמה שניתן לעשות את הדבר הזה. מאוד חשוב הנושא של ליווי אישי במהלך הלימודים. הליווי אישי הוא חשוב כי זה התהליך בעצם של הלמידה. זה תהליך שהוא סוג של דיאלוג בין שניים, בין תלמיד לבין מנחה בסופו של דבר. והליווי אישי במהלך הלימודים, אחרי הלימודים, זה קטע שהוא, לפי תפיסת עולמנו, משהו הכרחי. הליווי האישי, אתה אומר במקום הזה שבו מישהו שהוא יוצר, שהוא אומן, הוא צריך תמיכה, הוא צריך חיזוק, והוא צריך גם שמישהו ילווה אותו, כי אני מתאר לעצמי ותכף נפנה את השאלה הזאת גם ליעל, שכשאתה יוצא החוצה, אז אתה צריך את הליווי, נכון? את הצעדים הראשונים. לא מדויק, זה לא רק תמיכה... אני אף פעם לא מדייק. זה בסדר גמור. ליווי אישי מתחלק אצלנו לשניים. קודם כל מבחינת שיטת הלימוד. שיטת הלימוד בעיצוב היא כזו שהתהליך הוא תוצאה של הדיאלוג בין המנחה לבין הסטודנט. מעבר ללימודים הרגילים הפרונטליים, יש לך משהו כמו חצי שעה, שעה בשבוע של ליווי אישי עם מעצב או עם אדריכל וכן הלאה. טוב, אז אם אנחנו באמת מדברים על ליווי אישי, יש לנו פה את יעל ברנד, שאת בעצם בוגרת. אז בעצם מעניין אותי לדעת קצת על הפער הזה. זאת אומרת, הפער הזה מהרגע שאתה מסיים תפקידך כסטודנט ואתה צריך לצאת, לקפוץ למים. ספרי לי קצת על זה. אז באמת העולם האמיתי, כמו שמכנים אותו כל הזמן המרצים, קיים פער, אבל אפשר להגיד שבמהלך הלימודים, מעבר ללימוד עצמו של הסילבוס שנתנו לנו שם את כל מה שצריך לדעת בתור אדריכל פנים, לתכנן, לקבל השראה, לתת ללקוח את כל מה שהוא צריך. מעבר לזה גם עבדו איתנו על הנושא של איך לתמחר את העבודה שלנו, איך להשיג עבודה, איך ליחצן את עצמנו. זה היה מאוד מאוד חשוב. ובין העולם האמיתי לבין החיים הלימודים היה איזשהו גשר שליוותה אותי מרצה בפרויקט הראשון שלי. אז ממש באתי אליה עם התוכניות שלי, של אותו בית אמיתי שתכננתי, והיא עזרה לי בכל שלב בתוכנית להגיע ללקוחות, לעיצוב האולטימטיבי,
לדיוק ולתת להם בדיוק מה שהם רצו לקבל בשירות שלי. אני אעזר לך לכתוב את החשבונית? לא. כמעט. טוב, האמת שדבר שאני לוקח מהשיחה הזאת, זה אתם יודעים, לפעמים אתה מרגיש שיש לך כישרון, אבל אם אתה לא יודע מה לעשות איתו, ואם אתה לא מספיק, אם אין לך מספיק כלים, זה לא מספיק. אני חותם על זה. את חותמת? לגמרי. חותמת! אז תודה לכם. ביי, תודה רבה. אתם יודעים, יש משפט שאומר שבאומנות עושים יחד היד, הראש והלב. מה שנקרא, לא מספיק להיות מוכשר ויצירתי, צריך גם תכלס. אני הפנמתי, אני מקווה שגם אתם.